שלום לכולם, חברות וחברים. זה וידאו קצר שאתם יכולים להקשיב לו ולהתחיל להתחמם איתו לקראת המפגשי מקהלה שלנו. זה מסכם כמה תרגילים מהחימום שאנחנו עושים, כולל תרגילי נשימה. אתם יכולים לעשות את זה יחד עם הוידאו הזה או לעשות את זה בעצמכם. הוידאו הזה פה כדי ללוות אתכם גם בין המפגשים שלנו. אז בואו נתחיל בתרגיל נשימות. כמו שאנחנו עושים, אנחנו עושים נשימה מרובעת. אנחנו יושבים בנוחות, עושים ידיים על הברכיים, ואנחנו מתחילים בשאיפה, מחזיקים אוויר. נושפים מהאף, מחזיקים אוויר, נושפים. מחזיקים אוויר, בטן בלי אוויר, שאיפה, 1, 2, 3, 4, מחזיקים אוויר, 1, 2, 3, 4, שאיפה. מחזיקים בטן בלי אוויר, 3, 4, שאיפה. מחזיקים אוויר בבטן, 2, 3, 4, נשיפה. שאיפה מהאף. מחזיקים אוויר בבטן, 2, 3, 4, נשיפה. בלי אוויר. שאיפה. מחזיקים אוויר בבטן, 2, 3, 4, נשיפה. מחזיקים אוויר, 2, 3, 4, נשיפה. מחזיקים רגע בטן בלי אוויר. שאיפה האחרונה, שאיפה. מחזיקים אוויר בבטן, 2, 3, 4, נשיפה. וזהו, בואו נשאר רגע בלי אוויר. ועוד כמה רגעים, שחררו כתפיים, מי שרוצה לעצום עיניים איתי. לשחרר את הפנים, בואו ניתן ללסת להיות משוחררת, לכתפיים להיות משוחררות. אוקיי. מעולה. עוד כמה שניות. בואו נשאר גם בתחושה הזו. תן לגוף להשתחרר, לידיים להשתחרר, לפנים להשתחרר. מעולה. ומפה אנחנו מתחילים חימום קולי. אז בואו נתחיל מטיפה. תלעשו איתי את המסטיק הדמיוני הזה. טיפה להזיז את השפתיים. את הלסת. אוקיי. ובואו נתחיל. רגע, נראה ששומעים את הפסנתר. פסנתר טיפה חלש. אוקיי. בואו נתחיל מתרגיל כזה. בואו תעשו יחד איתי ואנחנו נעלה קצת, נעבור סולמות. נתחיל לרדת. לפתוח. בואו ננסה לפתוח ב. שניים אחרונים. אחרון חביב. זוכרים את התרגיל שלנו של הניה? תרגיל שעובר על שתי עברות, על אי ועל בעצם. ניה, בואו ננסה לפתוח פה וממש לבטא את העברות האלה. אז אנחנו נתחיל בכזה. ניה, ניה,
כאילו בלי לשמוע אתכם, אני אומר לכם יפה מאוד. עכשיו בואו נשאיר את הבמבלבי. זוכרים את התרגיל שלנו של הבמבלבי, של הדבורה? אז אנחנו בעצם שרים בואו ננסה ואנחנו נעבור איזה 3-4 סולמות. אז מתחילים. אז זה היה במבלבי. אוקיי, ולסיום, בואו ניקח את התרגיל של המי. אז זה בעצם התרגיל שאנחנו עוברים על כל העברות. בואו תעשו רגע פעם אחת איתי. אנחנו עוברים בעצם על כל התנועות, בעצם מי, או, או. תראו איך הפה שלכם משתנה, זה נחמד גם לעשות את זה מול מראה. מי, או, או. אתם רואים מה קורה לפה בעצם כשאנחנו יורדים בגובה של העברות. אי זה הכי גבוה, או זה הכי נמוך. מי, או, או. ואנחנו עוברים בעצם על כל העברות האלה עכשיו, אז יהיה יפה. אז חבר'ה, החימום הזה זה חימום קצר, אתם יכולים לחזור עליו, אנחנו עושים אותו גם במפגשים שלנו, וכמה שתתרגלו את זה, גם לא יותר מדי, הייתי עושה את זה אולי פעם ביום, שימו לב גם שהגרון שלכם לא מתאמץ מדי, אפשר לעשות את זה באמת בעדינות, אפשר לעשות את זה בעמידה גם מומלץ, לא רק בישיבה, ובהצלחה, נתראה.